ריבו יעשה לך רע. מה? הוא יודע את זה? שהוא יכול לעשות לך כמה רע שהוא רוצה ותביא אותו? סיפרת לי על זה פעם? תגידי לו כמה את אוהבת אותו, תגידי, תקשיב, אני רוצה להתקן אותך, אני כל כך אוהבת אותך, שאתה יכול לעשות לי כמה רע שאתה רוצה, אני אמשיך לאהוב אותך. זה לא אותו דבר, אני לא מדברת על זה. זה מה את מדברת? אני מדברת על אהבה בכלל לבעלי חיים, זה משהו אחר. ברור, ברור, ברור. לא, נו, כאילו, זאת אהבה, עוד מה מבחינתי? תראי, גם בן אדם, רגע, יש מושג ביהדות שנקרא חסד של אמת. מה זה חסד של אמת? אתה עושה הלוויה, זה כאילו חסד של אמת, כי אותו לא יכול לשלם לך על זה, הוא כבר מת. רגע, חסד של אמת. זה ממש נשמע ברור, אבל זה לא... את יכולה להגיד, אני גם אוהבת כסף, הכסף יכול לתת לך משהו, נהיה, הוא לא יכול לתת לך כלום, אותו רגע, אבל כאת משתמשת בו למשהו. את אוהבת בעלי חיים, לצורך העניין? כן. את כל בעלי החיים בעולם? ג'וקים, את אוהבת נגיד? אני באה עם ג'וקים. מה אני שאלתי? אם אני אוהבת? כן. לא, אני לא שומעת. ומה, יש משהו שאת אוהבת? ספציפית? כן, בעלי חיים ספציפיים? כן. איזה נגיד? חתולים. ולמה את לא אוהבת גם ג'וקים? מה? למה את אוהבת מה? ג'וקים. ג'וקים. אז יש לי משהו שאני מקבלת. אם החתול הזה מתחיל, אם החתול הזה יום אחד יגדל ויגדל ויגדל ויגדל, יוציא ציפורניים והפוך להיות נמר. גם תביא אותו, פנשוך את הרגל. גם תביא אותו, תגידי לו איזה נמר חביב אתה. לא. סליחה? אמרת זה בלי תנאים אבל. כרגע. כרגע, כרגע, הבנתי, כרגע. כן. עכשיו את בעיקרון אוהבת חתולים נגיד? כן. את אוהבת את כל החתולים בעולם? כן. באותו מידה? כן, לא. לא. איזה חתולים נגיד יותר פחות? פחות? חתולים שלא קשורה אליהם. למה? מה זה לא קשורה אליהם? מה קורה לא קשורה אליהם? יש חתולים שאת קשורה אליהם ויש חתולים שלא? מה הדוגמה נגיד? מה זה אומר קשורה אליהם? יש לי איזשהו רגש. איך נוצר הרגש? איך פתאום הלכת ברחוב אמרת אני אוהבת את החתול הזה? זה פשוט במשך הזמן נראה לי. אבל מה קרה במשך הזמן? אם זה עבר ללא תנאים, למה היא התפתחה במשך הזמן? הייתה צריכה להיות במקום, אהבה במבט ראשון, למה זה במשך הזמן? מה קרה? איך היא התפתחה במשך? אם זה בלי תנאים, אז או שיש אותה או שאין אותה, נכון? כן. אם משהו בלי תנאים, אז או שיש אותו או שאין אותו. כי אין תנאים ללמה הוא יהיה, אז או שיש אותו או שאין אותו. אם זה לא בלי תנאים, אז אם זה בלי תנאים, זאת אומרת שהיא תמורה ללכת ברחוב, להגיד את החתול הזה אני אוהבת. זה באמת האמת? אבל אני חושבת שאין כזה דבר, אז אהבה לא תנאים. תודה רבה. אני חושבת שכאילו, אז אין כזה דבר, אהבה לא תנאים. את שואלת אותי? אני לא שואלת, אני אומרת. אבל קודם אמרנו שכל אהבה זה עם תנאים. בתנאי שזה עושה לך טוב, בתנאי שזה מלך את הרצונות שלך. נכון. ובסדר, זה מה שאמרנו מלכתחיל, אתה אומר שאת מכירה אהבה אחרת. נכון, אני טעיתי, נכון. אוקיי, אולי את עכשיו טועה שאת חושבת שטעית קודם, אולי כן יש כזאת אהבה ואת לא מכירה. אולי שזה אהבה בלי תנאים ורק לא מכירה אותה. אבל לפני כמה דקות היית בטוחה שיש אהבה בלי תנאים. פתאום גילית שכל מה שחיי חשבת שיש אהבה בלי תנאים זה טעות. אז למה את כל כך מהר אומרת עוד פעם טעיתי. אולי עכשיו תגלי שמה שאחר בטוחה גם זה טעות. אפשר להשתחרר ממך. אפשר להשתחרר ממך. אבל עם עצמה לא בא להשתחרר. טוב, מישהו פה מכיר אהבה בלי תנאים? שמעת. את מכירה משהו? היי, זה מבין עדיין. תשמע. נו. טוב, מי זה מאחר לסיכה? זה המשקוש הכי גדול ששמעתי בחיים. עכשיו את רק מוזמנת להסביר למה, זה בגלל הסמים שישה, אני לא יודע. כאילו. זה קשקוש מרוב שזה פשוט, או מרוב שלא הבנתי את זה? זה קיצוני. אני כועסת עכשיו, למה ככה? למה השחילו אותי לא כשהייתי קטנה? זה פשוט... מהצד הזה, לא הבנתי. איזה קשקוש, לא הבנתי. הוא נחשב בקריז, אתה לא מבין. כאילו... עכשיו משהו מעניין. מגדלים אותך ואומרים לך שאהבה, זה בעצם הכוח שמושך בין אנשים. עכשיו... אם זה מושך בין אנשים, למה מתרחקים? אם אהבה זה מושך, למה מתרחקים? אז איך הם נפרדו בדרך? אהבה זה הכוח שמושך, ושנייה, זה הכוח שמרחיק. נכון. שניהם כאלה, אבל... נכון. אבל המילה אהבה, איך שהיא נתפסת, כאילו במציאות,
הכללית, הכמותית. זאת אומרת, רוב האוכלוסייה, שתגיד לה, אהבה היא תגדיר לך את זה כאהבה רומנטית, כאהבה לחיה, כאהבה לזה. אבל אתה יכול להוסיף את המילה אהבה לרצון לקבל את זה. מילוי רצון. מילוי רצון. בסדר, מההתחלה. עכשיו, משהו בתוכך אומר לך, מה, אנחנו כאלה אגואיסטים, אנחנו כאלה מגילים, אנחנו כאלה כאילו נפרדים, אנחנו כאלה... את מסוגלת, בוא נשאל שאלה אחרת, האם את מסוגלת לדמיין את עצמך, אוהבת משהו בלי תנאים? אני מנסה... משהו, לא את הכל. את הכל אולי, משהו. בוא נתחיל עם משהו. משהו אחד. את יכולה לדמיין את זה אוהבת משהו אחד בלי תנאים? תדמייני שאת אוהבת משהו בלי תנאים. תדמייני. מסוגלת לדמיין רגע? תדמייני שנייה שאת אוהבת אותו להגיד בלי תנאים. תסתכלי עליי. אני לא מסוגלת. תסתכלי עליי. אני לא מסוגלת. תקשיבי. נגיד שאת עכשיו מחליטה, אני אוהבת אותו בלי תנאים, נניח. מה השאלה שעכשיו תקפוץ לך? אז למה לא כל אחד אחר? אז למה דווקא אותו? אפשר לאהוב כל אחד בלי תנאים, נכון? אם אני אוהב אותו בלי שום תנאים, למה צריך לנסוע עד לשם? יש לו שכן. אולי אוהב אותה. יש סתם מישהו, שאתה אולי אוהב תכיר בלי תנאים ולחוש כל פעם את כל האמה שבעולם. עכשיו, אז בעולם נגיד טוב, אז אפשר לאהוב את הכל בלי תנאים. אבל אם אתה אוהב את הכל בלי תנאים, אז אתה לא מרגיש סינה. אז איך אתה יודע שאתה אוהב? הוא מתאר את הכל בלי תנאים, אז המוח שלך רק אוהב. אז מי מה שאתה אוהב, אולי אתה שונא. אני לא יודע מה זה לא. אני לא יודע מאחורי המשפט הזה. לא שונא מישהו אחר, אם אתה שונא באיזה סיבה, זה סיבה, זה תנאים, אז... לא, אני מנסה להבין את ההיגיון שעמד מאחורי אלה שמוכרים לנו את הבעלות מהם. כאילו, אני מנסה להבין... עכשיו בוא ננסה להבין את ההיגיון, למה היא מנסה להבין את ההיגיון מאחורי אלה שאמרו שיש הבעלות מהם? לא, אני לא סבלתי את זה. כן, במקום הזה. אז מה, אז הבנת שזה לא נכון, וזהו? כן, אני רוצה ש... אז הבנת שזה לא נכון, וזהו? למה את מנסה להבין את ההיגיון שלהם? למה את מנסה להבין את האמת שעומדת, או את השכל שעומדת בכל הרעיון? אולי אני מצפה שיעברו אותי ללא תנאי, וזה בלתי אפשרי. אבל לסוף מצפה אם זה בלתי אפשרי. אני מצפה, זה בעניין של ציפייה, זה בעניין של... את יכולה לצפות למשהו שאת לא חושבת שיכול לקרות? אפילו בהיגיון זה לא יכול לקרות. כשהיינו קטנים אמרו לנו, ההורים שלכם מרגיעים אותך ללא תנאי. אוקיי? בגלל שאתם הילדים. ושאתם טובים. ואם אנחנו... תלוי באיזה שעה, תלוי כמה שעשית, תלוי רוב פרמטרים. יפה. ככה פעם שורים שלך אמרו לך... זה מזעזע אותי קצת. תחזיר אותי אני צריכה להחזיק משהו. ממה, אתה אומר לי עכשיו שהכל חלה? מה אני חוצה? סליחה, אמרתי לך שהכל חלה? אמרתי לך שהכל חלה? לא יקצים. מה? אמרתי לך את האמת, מה את רוצה? אם אני מזהה את האגואיסטיות שבתוכי, אני יכולה לתקן אותה? איך תתקני אותה? לעשות את ההפך ממה שאני רוצה לעשות. אוקיי, אז תנסי לחשוב אם את יכולה לאהוב בלי תנאים. אם אני רואה את עצמי, למשל, גם לשנוא בלי תנאים אי אפשר, זאת אומרת, גם יש מראה לשנוא אותו, אבל לא יודע למה. תן לך דוגמה בין הורה וילד. אם אני מזהה עכשיו שהילד עושה לי פאגן, משגע אותי, הגיע כבר שעה 8 בערב, הוא עוד הולך לישון, אני מזהה את הרצון האגואיסטי שלי, שהוא כבר ילך לישון. למה? את אוהבת אותו, צריכה ליהנות במחיצתו, שנייה, שנייה. ברגע שאני מזהה, אני יכולה להתעלות מעל הרצון הזה, אוקיי? הרי אגואיסטי שלי, ולהמתין שנייה איתו. יש רצון לא אגואיסטי שלך. נגיד לחכה בצד. יש רצון שהוא לא אגואיסטי? מה זה הרצון האגואיסטי שלי? למה יש רצון שהוא לא אגואיסטי? מה זה, איזה רצון לא אגואיסטי? נגיד הרצון לתת לי את ההצדקה? של הילד, להבין את הילד. ולמה את רוצה להבין את הילד? אני רוצה להבין אותו, שיהיה לו טוב. ולמה את רוצה שיהיה לו טוב? אני רוצה שיהיה לו טוב. ולמה את אוהבת אותו? כי עוד אין שני. אז זה גם אגואיסטי בסוף. זה... אולי נחליף את המילה אגואיסטי. אוקיי, נחליף. אנוכי. טוב, למה... מה הסיפור? לכאורה, יש פה שאלה. בוא נראה מי ימצא לך את התשובה. שאלה, אני עכשיו אשאל שאלה. אוקיי. שאלה כזאת, אם מה שאמרנו עכשיו זה האמת, מישהו חושב שמה שאמרנו עכשיו זה לא האמת? מה? מה חלקית? מה יחסים? מצד הצורות.
ההפרדה. אוקיי, מה השאלה בעצם שרציתי לשאול? עכשיו? כן. מה אין הרב לתנאים? אין הרב לתנאים, אז מה השאלה? אז בוא נגיד שאין וזה, אז מה השאלה? איזה שאלה? נגיד שגרם להסכמה שאין הרב לתנאים, אז איפה השאלה נשאלת? ומי שאומר שיש, אינו אלא טועה. אז מה השאלה? איך עובדים? עם תנאים? עם תנאים. לא, אבל את עצמך אתה אוהב לתנאים. באמת? כן. את עצמך אתה אוהב לתנאים? כן. ואם עזרת מתאפלת? מה זה קשור? נראה טוב, כן, ברירה. את אוהבת את עצמך גם לא יקשיבו לך? כן. אז למה צריכה להתאפר? למה אני צריכה להתאפר? טוב, את עצמי, גם אם לא יקשיבו לך. כן, אוהבת את עצמי ככה. שמה? עם קצת איפור. עם קצת איפור, עם קצת ככה, אז זה לא בלי תנאים בכלל. אם אני במקום שאין בו אנשים? זה גם... לא, לא, שיש בו אנשים. שיש בו אנשים. אם אני במקום שאין בו אנשים? אם יש בו אנשים, אז זה עוד פעם תנאים. אם אין אף אחד. אני מסכים איתך, אבל לזה קוראים תנאים. זה שאומרת, אם זה כבר תנאים, נכון? אם היית אוהבת את עצמך בלי תנאים, את יודעת שאת מרגישה שאת אוהבת את עצמך בלי תנאים? מרגישה את האהבה הזאת? איך את יודעת? אולי את שואלת את עצמך? איך את יודעת? את רק אוהבת את עצמך? כן. אז איך את יודעת שאת אוהבת את עצמך? טוב, עכשיו בוא נתקדם קדימה, אז מה השאלה הנשאלת? איך אוהבים תנאים? איך אוהבים תנאים? מציבים תנאים? שאלה הנשאלת היא אחרת, אם האמת נאמרה פה שאין אהבה בלי תנאים, אז איך יכול להיות שיש אנשים שזה דרמה מהקשרה? לא, פעם השאלה ולא... אם האמת היא שאין אהבה בלי תנאים, אז איך יכול להיות שזה גרם לאנשים להרגיש רע? הרי האמת, לא אמרה לי גם לך להרגיש רע. לפחות ככה סיפרו באגדה. אוקיי? אז יכול להיות שזה גם לא האמת. יכול להיות ש... לא. אולי באמת האמת היא גם רע. נכון? והנה התנפץ עוד מיתוס שהאמת רע. אוקיי? אבל יש פה שכל נוסף. יש פה שכל נוסף. אם אפשר להוכיח שאין אהבה לבד תנאים, אז זאת אומרת שמחויב שאהבה עם תנאים. אז איך יכול להיות שהיא מצפה לאהבה בלי תנאים, אם באמת מחויב שאין דבר כזה? בפשיטות. אני לא יודעת, אין אהבה בלי תנאים, תשכח מזה. מה זה אוטומטית גורם להרגיש? רע, דיכאון, תשישות, איכות, תסכול. לכאורה, למה? כלומר, מה זאת אומרת? אבל אני רוצה אהבה בלי תנאים. אבל אין אהבה בלי תנאים. אז איך יכול להיות שהוא ממשיך לרצות? הרי מחויב שאין, הנה הוכחה שאין. תבדוק מה ההגדרה של אהבה. אהבה זה טוב ורע, טוב ורע זה תנאים, תנאי זה אהבה, זה תנאים. אולי יש. מה היא לא בטוחה? למה היא לא בטוחה ב-100%? היא לא בטוחה ב-100%. למה? מה יש לו להיות בטוח בזה? מה אפשר להיות בטוח בזה? זה משהו שהוא נכון מצד הגדרתו. זה לא קיר, אולי אני לא רואה את הקיר. לא, לא, זה מצד ההגדרה שלו, מה? לא, אבל פה זה מצד הגדרתו, מצד ההגדרה של אהבה זה עם תנאים. ההגדרה עצמה היא... לא, שמה זה מצד הגדרת חוקי המשחק. כן, אבל אתה עצמך אומר מה... שנייה, שמה זה מצד הגדרת חוקי המשחק. פה זה מצד הגדרת השכל. זה הרבה יותר פנימי מהגדרת חוקי. שמה זה מצד הגדרת חוקי המשחק. פה זה מצד השכל, מצד ההגדרות הכי דיפולטיות של המערכת. לאהוב פירושו, כי. לפעמים אתה מסתיר את הכי בשביל להרגיש שזה בלי תנאים. כן, אתה מרגיש שיש אפשרות אחרת. כי יש אפשרות אחרת בזה. אבל איך יש אפשרות אחרת? לא מצד השכל אולי. מה זה לא מצד השכל? מה זה מצד הלב? חוץ השכל. מצד הלב? למה? אוקיי, תסביר לנו איך, אין בעיה, אתה צודק, נכון תסביר איך. אבל למה לאנשים קשה להכיל את הרע? יש איזה כניעה כזה. אני רגע רוצה להגיד משהו, שאני אומר אין אהבה בלי תנאים, ובדיוק מקביל למשפט שאומר, תמיד יש חיסרון, זה אותו משפט. מה?
אין אבל ללא תנאים, זה בעצם להגיד לך, אתה יודע למה אתה לא יכול לבוא בלי תנאים, כי שום דבר לא מושלם, תמיד יש חיסרון, לכן גם אם תהיה אובייקטיבי עם עצמך, אף אתה לא יכול להיות כלום. זה למה? אבל אם הכל אחד. אני מספק אותך. לא, אני רוצה להבין למה. למה זה כל כך מפריע? אני מסביר לך, כי ברמה העקרונית, אם תהיה אמיתית עם עצמך עד הסוף, אז תצליחי להגיע לאהבה בלי תנאים. אתה גם יכול לראות אותו סיפור שהם עקרו לב עכשיו להתאמין בזה ועזבו את זה. מה עשינו בזה? ואת זה תוכיח לסביר. זה נכון. תסביר. זה נכון. קודם כל זה הלב שלך בוחר לך את הסיפור, כי אתה עדיין ממשיך לחפש את האהבה בלי תנאים. אם תגיד וואלה, כאן יש אהבה בלי תנאים וסיימתי? אבל בגללך אני מחפש את האהבה בלי תנאים. בגללי? ולפניי לא חיפשת? ואתה אומר, אם אתה תעשה גם לכאן וכאן, אתה יגיע לעבדות, ואז סבבה לא קנית. זה לא בגלל, זה בגלל שאתה חושב שמה שאני אומר, זה אולי נכון. נכון. כן, זה בגללך. בגללי, ואתה גורם לי לחשוב ככה. בסדר, אבל עכשיו מי בסוף חושב שאולי אני צודק אתה? נכון. יפה. בסוף זה תמיד אני. טוב, בוא נסביר עוד פעם. בעיקרון פשוט, הרעיון זה שבן אדם רוצה לחוות שלמות. מה זה אומר שלמות? להיות שלם ב-100% עם משהו. במילים אחרות קוראים לזה שווה ערך לבלי תנאים. אם זה שלם, אז אתה לא צריך להציב לשום תנאים, הוא באמת מושלם. אתה גם לא יכול לראות. לא, איכשהו תמצא את הדרך. יתרון בלי חיסרון, דיברנו על זה הרבה פעמים, יתרון בלי חיסרון, וכו' וכו' וכו'. זה מעורר אותי. מה שאני בעצם בא להגיד לך, שכל מה שאת מצפה להשיג באהבה בלי תנאים, את תוכלי לקבל את זה אם תהיה אמיתית עם עצמך עד הסוף. את זה אני מבינה. מה זה אומר, מה זה אומר, מה זה אומר? כן. זה אומר שכל מחשבה שעוברת לך בראש, האם אני פתוחה, האם אני לא פתוחה, למה אני חושבת ככה, למה אני לא חושבת ככה, כשצמי את כל הסיפורים והגדות שאת מספרת לעצמך, תגיעי למה שפה את קוראת לו אהבה בלי תנאים. זה הכל. אני לא מבין למה. אני לא מבין למה. קודם כל, זה לא אתה לא מבין למה, אתה לא מבין איך זה אפשרי בכלל. הרבה יותר גרוע מלמה. למה זה ככה? זה לא אפשרי. איך אפשר לא בלי תנאים? תשובה, נכון שנראה לך שזה לא אפשרי, אבל יש תהליך סכמטי. שאם המוח שלך לוקח את כל המחשבות, טוב, אני אסביר את הרציונל של המחשבות, אם תיקח את כל המחשבות שלך, תבדוק אם אני בטוח שזה אמת או לא, אתה בסוף תגיע להנחת יסוד ראשונה ובסיסית של המנגנון, שהיא זו שגורמת לכך שמלכתחילה גם עובדים בין טוב לרע. אם אתה תדיל בספק, אז אתה לא תבדיל בין טוב לרע. וכשאתה לא מבדיל בטוב לרע, אז זה כל נראה לך מושלם. מושלם ולא תנאי. אתה חוזר על זה כמעט בכל נושא. אתה אפילו פעם אחת לא ניסית את זה, נכון? לא, זה שתי אמיתות, אחד שאני חוזר על זה, שתיים שעוד לא בדקת את זה, נכון? אני לא מצליח אפילו לבדוק את זה, באמת. אתה לא מצליח אפילו לבדוק את זה, אתה לא מצליח. כאילו, אתה אומר, סוף שבוע ניסית, לא הצליח, ואי אפשר. לא, לא, זה כאילו גדול עליי קצת, כאילו ניסית. תראה, להיות מאושר זה גם גדול. מה אתה רוצה לעשות? לא, אתה מתחיל לספר בכל מחשבה, אז בואו נתחיל לבדוק. למה זה טוב שאני רואה, למה זה לא טוב. מי אמר שזה מחויב, לא מחויב. מי אמר, לא, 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 לך למחשבות קטנות, לך למחשבות יותר גדולות. מי אמר שטוב הוא טוב והרע הוא רע? מי אמר שמה שאני יודע זה נכון, ושמה שאני לא יודע זה לא נכון? לך פנימה. אז זה מוביל אותך למצב שבו לא תוכל לשנות. למצב שלא תוכל לשנות יותר. שתגיע למצב, לא, לא נכון, זה הרבה יותר טוב, כי אתה לא יכול לשנוא שום דבר. אתה יודעת מה זה שאת לא יכולה לשנוא אפילו פת אחת קטנה במציאות? למה אתה לא יכול לשנוא? כדי לשנוא אתה צריך לשפוט, להביא זה טוב זה רע, זה יש זה. אבל אני מגיע לתור מסקנה שכבר נולדתי עם תחושת טוב ורע מסוימת. אתה נולדת עם תחושת טוב ורע? כן, תינוק שהוא בוחר, זה סוג של רע, הוא כבר נולד עם רע. שכואב לו זה לא רע? שכואב לו או זה שהוא מבטא את זה שכואב לו? שהוא מוכה שכואב לו, אז הוא כבר מולד עם טוב ורע. עכשיו בוא ניתן תשובה אחרת. יש הרבה תשובות לשאלה הזאת. מסקנה, אתה צריך לחזור למצב שבו היית לפני שנולדת. מה? מה? הוא בא בכלל אחד, זה לא עוד. יש משפט לרבי נחמן שעשו תחרות, כל אחד יספר מה הוא זוכר הכי מהזיכרון הראשון שלו, בסיפור על הקמצנים. אחד אמר, אני זוכר
מגיל, מהזיכרון הראשון שלי מגיל חודש, אחד אמר מגיל יום, אחד אמר מגיל חצי יום, אחד אמר מגיל מהלידה, אחד אמר 3 שעות לפני הלידה, אחד אמר 30 יום לפני הלידה, אחד אמר 2 שנים לפני הלידה, ואחד אמר אני זוכר מה שהייתי לפני שנולדתי. מה רבי נחמן אמר? אני זוכר מה שהייתי לפני שהייתי. אתה מבין את הכוונה? לא. אני לא כל מסביר לך מה הוא אמר. הוא אמר, אני זוכר מה שהייתי לפני שהייתי. איך הוא זוכר? הוא זוכר. איך שהוא נזכר לשאל, הוא עשה מדיטציה ונזכר. עוד פעם, להיזכר במה שהיית, אתה לא רק שאתה צריך להיזכר לחזור למצב של הילד, אתה צריך לחזור למה שהיית. אני אתן לך, בוא נחשב את זה, אוקיי? מה זה נקרא להיוולד? זה בעצם שהתודעה מתחברת לגוף, לצורך העניין נכנסת לכדור, נכון? תקשיב, מה קרה בלידה? הגוף הזה נכנס פה למסלול. אמת? יפה. קח את הגוף שלך, תתעלם ממנו לרגע. אוקיי, תתעלם. לאיזה מצב בעצם חזרת? למצב שהיית בו? תודה. כן, כאילו תנתק, לצורך העניין לך לאבסולוטי, נגיד שעכשיו מורידים לך את הגוף, נתק את החושים. תבודד, אני יותר לא רואה כלום. לא שומע כלום, לא נוגע כלום, תדמיין שזה ככה, מה נשאר? אני רק יודע שדברים קורים. נכון? עכשיו, האם טוב לך? אתה מאושר ב-100%? או שעדיין יש לך רצונות? כאילו, תנסה לבודד לרגע אחד את הגוף מהתפיסה, מהתודעה. אתה מבין מה אני אומר? כאילו שאין רצונות. אה? אולי אין רצונות. כאילו, אני אומר, במקום להרוג את עצמך, אתה רואה את עצמך בדמיון. למה כנראה? למה צריך כל דבר הזה כנראה? תבדוק עכשיו. אם לא, עכשיו אחר כך, תבדוק. תבודד את התחושות של הגוף. נגיד שלא היית רואה כלום, לא שומע כלום, לא מרגיש כלום. מה יש? לא טועם כלום, לא מרגיש כלום, אוקיי? עכשיו תקשיב, לוקחים אותך, שרים אותך, חופרים בור באדמה, חופרים בור באדמה, לא מרחף, אתה גם לא זז בשום מקום, חופרים בור באדמה, ו... שמים אותך שם עם הזיקים ובטון מלמעלה מכסים. תחשוב שעכשיו אתה נמצא במצב הזה. אתה נמצא במצב הזה, ובדרך פלא אתה חי בלי לנשום. אוקיי? מה קורה לך באותו זמן? אתה לא שומע כלום, לא מרגיש כלום, לא רואה כלום, לא מרגיש כלום, לא טועם כלום, לא זזו שום אותו. סגרו אותך מתחת למצבה, אחרי יש לך המון זמן לחשוב, מה אתה עושה פה? למה חיית על מה מזבזת את הזמן כל השנים? אוקיי? עכשיו... אתם יודעים, כל כך הרבה חסכתי ולא יצאתי שום דבר, הלכו לסדר במקום יותר טוב. בסוף ככה חתיכה את חול עם ג'וקים, מה נסגר? נו, מה? איזה טובה. החיים שלך קשים? חד פה. יפה. יפה. הלאה. עכשיו, מבודדים לה את כל הטמפרטורה, אני נביא לו כטמפרטורה שהיא רוצה. בסדר, לא חם, לא קר. נגמר החם והקר. מה קורה באותו רגע אצלך? אין לך יותר אינפוטים של ראייה, אינפוטים של שמיעה, אינפוטים של... אין יותר אינפוטים. כל האינפוטים של המוח נפסקים. וגם על הסגרת? לא, בוא נניח שמגיעים מהגוף. שמגיעים מהגוף. לא, כי אם את סוגרת, כי... הסגרת את 5-30 לגמרי, אז נגמר הסיפור גם כן. באמת? כן. למה, אין עוד אינפוטים בלי חושים? איזה זיכרון, מה עם זיכרון? מה עם זיכרון? כל דבר זה חושים, אתה שומע, אתה מרגיש את זה. לא, זה לא נכון. רצונות זה לא קשור לחושים. זה יכול להיות רצון. כשאתה ישן, תגיד לי, כשאתה ישן ואתה חולם חלום, אתה משתמש בענן האלה? אתה משתמש בענן האלה? אבל אין לך חושים, אז איך אתה יודע מה קורה שם? לפני שנולדת, איזה זיכרון יש? אין לך שום זיכרון. כשאתה נולד, אין לך שום זיכרון בעיניך? מה אתה חושב? אין לי בעיה, אתה תגדיר. בעיניך, כשבינם נולד, בלי זיכרון? אז למה, אז מי אמר לך שכואב לו? אולי לא כואב לו? לאבן, איזה זיכרון? לא. כשתינוק נולד הוא שונה מאבן? בצורה כלשהי? אוכל. מה נשאלתי? בתפיסה שלו הוא שונה מאבן בצורה כלשהי? אתה לא אבן בוכה, אמא. סירה, שאותו דבר. הוא שונה מאבן? אתה אמרת שאיך שתינוק נולד, הוא כבר נולד עם טוב ורע. זאת אומרת, שאתה הנחת שכשהוא נולד הוא לא שונה מאבן. בתפיסה שלו, אבל יש שהוא משמיע צלילים, ואם הוא נולד אילם, ואם הוא נולד בסתמו לטפן, והוא לא הספיק לבכות, אז הוא לא כואב לו. אני שואל אותך, תינוק שנולד, הוא שונה מאבן, בתפיס יש לו תודעה, יש לו זיכרון, יש לו משהו? יש לו משהו.
אז יש לו משהו, אז הוא נולד עם זיכרון. זה מה שאני אומר. אם תגיד שלא, אז אין שאלה, אם תגיד שכן, גם תחזור עוד קצת אחור. בכל מקרה, תוריד את הגוף. לאיפה הגענו? לאיפה הגענו אותך? מה אתה אומר? אבל זה מצב שתודה. האם כשאתה בלי גוף, יש כאלה שמפנטזים, ואז עזבנו את הגוף, והכל היה טוב, כל כך טוב, שהם חזרו לספר את זה פה. כי אם הכל היה כל כך טוב, למה נשארת שם? נכון, הרי יש תמיד בסיפורים, שבן אדם אומר, ואז ראיתי אור, היה לי טוב, ולמה חזרת? אבל לא, כי התגעגעתי לאשתי, אז לא לך הכל טוב, נכון? אז זאת אומרת, אותו אור גדול לא הצליח לפתור אותך מה גלגול לאשתך, אז תמיד כמה טוב הוא היה. אם כשפגשת את אלוהים, עדיין זכרת את אשתך, אז תגיד לי, זה אלוהים? לא רציני הסיפור. למה לא לציני? וזה לא תן בכוח. לא, רובם מספרים, לא נכון, רובם מספרים ונתנו לי את הבחירה, וזה היה כל כך טוב, אלוהים. אמרתי לו, יש לי עוד כמה משימות לסגור, תעשה טובה, תן לי, רוצה להישאר. אמר, בסדר, אבל תתקן את דרכיך. זה הסיפור. אז אמרו, אם זה היה כל כך טוב, למה חזרת? היינו באהבה, איפה הגענו? תמיד. היינו במה זה אהבה בלי תנאים, ולמה כאשר אתה תהיה אמיתי עם עצמך עד הסוף, תגיע לאהבה בלי תנאים. כי אתה אמרת, אבל אפילו ילד קטן שהוא לא יודע שום דבר, גם כן יש לו טוב ורע. אז אמרת לך, אז תחזור, למה שהיית לפני שנה לא הייתה. לתודעה אין טוב ורע, אתה אומר. לא, אני לא אמרתי את זה, מה פתאום? מה פתאום? לתודעה יש טוב ורע מובנה במערכת. אז מה אין לה? רצונות? יש לה גם רצונות. אז מה אין? הכל יש לה. אין הבדל, זה בדיוק מה שאני מנסה לומר, שאין הבדל. שאתה צריך לחזור, לא למצב שהיית לפני שנולדת. אני ניסיתי להסביר מה הכוונה, לחזור למצב שהיית לפני שהיית, מה הכוונה. שאם אתה חוזר למצב שהיית לפני שנולדת, זה לא מספיק טוב. כי גם עם תודעה לבד, אתה יכול לסבול גם בלי גוף. גם בלי גוף יש מספיק סיבות לסבול. אתה פשוט במוח. לא במוח, אין מוח, בסדר? אתה בתפיסה, מזדהה עם משהו, ובזה הלך עליך. מספיק שאתה מזדהה אפילו בתחושה שאתה קיים, סיבה מספיק טובה לסבול, כי יש משהו שאתה לא, אוקיי? יש רק דרך אחת, אתה צריך להגיע להזדהות עם מה שהיית לפני שהיית קיים. מה הייתי לפני שהייתי קיים? מה הייתי? כלום. מצליחה להרגיש את זה? אם תרגיש את זה, סגרנו את כל הסיפור. אבל הרגשתי את זה, בגלל זה אמרתי לך, למה אתה מוביל אותנו לשם? אני רוצה להבין אותך. הגעת לשם, לא יודע. אתה מוביל אותנו להרגיש אפס. הרגשת בסוף אפס? ברור. אז אם הרגשת, אז עדיין היית משהו. לא, כאילו, הבנת אותי, בלי מילים, אוקיי? בלי מילים. הרגשת את זה אבל. דמימה. לא הבנתי, מה השאלה? השאלה, למה? אל תספרי לי סיפורים. הכוונה היא שבניין ש... אני לא יכולה עכשיו, תכלס, אתה מוביל אותי בתודעה. כאילו, אתה מוביל אותי להרגיש את התחושה בתודעה. כל עוד שאלה שהתודעה שלי מדברת וחושבת, אני פה, כאילו פה, לא יודעת. אני שם, פה, לא פה, כן פה. הבנת? זהו, עכשיו אני אשתום את הפה, שיהיה פה בשקט, נעצום את העיניים. יאללה. אז למה את לא עושה את זה בבוקר, לא ממשיך את אחד על הנצח? כן, איך זה חיים. אז מה את רוצה? אז מה הבעיה? אבל אין מקום מושלם, למה צריכה לחזור לחיים כל בוקר מחדש? אני אוהבת את החיים, אבל היה כל כך טוב שם, הכל... מי אמר לך שאני... אמרת, אני יוצא מן את העיניים, אני סותם את זה, עוד זה הכל... בדיוק לשנייה. לשנייה? כן. לשנייה. מה זה מה שהייתי לפני שהייתי? מה חשבת לפני שאתה עוד עכשיו? שמעת במרה? מה? תקשיב, פה אין פתרונות כסף. אם עוד לא הבנת את זה, זה השלב. לא, אני מסביר לך, יש משהו בחיים שאתה חושב שהוא טוב? למה אתה חושב שהוא טוב? יש משהו בחיים שאתה חושב שהוא רע? למה אתה חושב שהוא רע? עד שתמצא לזה תשובה, שתמצא תשובה, אתה משוחרר. לא מסתם תשובה, שם בכיתה, הצמצום זה בשביל המורה, אתה תשאר. אני לא מוצא, אבל... אתה לא מוצא, תמצא. מה זה תמצא? אין לא מוצא, תמצא. אתה לא מוצא, תסבול. אתה לא מוצא, אל תחזור לשם, תשאר פה. תסבול. ברצינות. יש רק דרך אחת, יש רק דרך אחת ויחידה. שתבין מה עבר לך במוח לפני שהתחלת להבדיל בין טוב לרע. מה היה שם? אם לא תבין, אתה תמיד תמשיך להבדיל בין טוב לרע ותמיד יהיה חסרונות. אם פעם אחת תבין מה קרה לי במוח, שנייה,
לפני שהבדלתי בין טוב לרע, ולא תגיד, אני מאמין שלפני כן לא קרה כלום. לא, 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 אל תאמין. תהיה שם, תבין את זה, תחווה את זה. ואז, אחרי שתבין את זה פעם אחת, בכל פעם ואילך שתחווה טוב ורע, את תמיד תראה את הפרספקטיבה של לפני הטוב ורע. ואם לא, אז תמיד תהיה בחיסרון ויתרון. ואיך אתה יכול להיכנס פנימה לראות מה חווית לפני שיהיה טוב ורע? על ידי שאתה לוקח דברים, למה אני חושב שזה טוב? למה אני חושב שזה רע? אם אתה עושה את זה מספיק פעמים, לעומק ומזיע ומפחד ורועד ונכנס וממשיך וכו' וכו', בסוף אתה תראה מה האמת לפני הטוב והרע. ואם אתה אומר, טוב, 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 אני כבר יודע שבסוף אני בכל מקרה אבין שמשהו, אז זה בסדר, תבין את המשהו הזה. בסופו של דבר, אתה מגיע לדבר שאין הבדל בין טוב לרע. אתה יודע, לא, אני עזר לרע. אבל אתה עודד פה לחוב, אתה די מודיד לבחורות, נכון? אני מסכים לך, דבר טוב לרע. אז מה? אז איפה? אני מסכים, הבדל אחד. שיש פרספקטיבה שונה על הטוב והרע. לפני שהתעוררת מהחלום, ורדפו אחריך ברחוב, אמרת, רק שלא יפגעו בי. אחרי שהתעוררת מהחלום, וחזרת לישון מסיבה כזו או אחרת, עכשיו הם רוצים אחריך ברחוב, אתה אומר, אני עכשיו עשיתי משחק, שאני אשמח. זה ההבדל. וזה אחד מההבדלים. וזה אחד מההבדלים שאתה יכול להבין. וזה בצורה שאפשר להסביר לך ההבדל. מה זה עושה לך? אתה מסתפק במועט? מה אתה שואלה מסתפק? אותו דבר, במקום לחשוב שפה זה גיהנום, אתה חושב שפה זה לונה פארק, זה כל הסיפור, בלונה פארק, בקרוסלה, יש ככה ככה, יש בן אדם שאומר, אוי ואומר, מה יקרה לי? יש בן אדם שאומר, מה יכול לקרות? אני רואה שם שזה מחובר, לא יקרה לי כלום. זה ההבדל. מה זה קשור למה שדיברנו? יש בן אדם שאומר, עכשיו הולכים... יש בן אדם חובר רע וחיסרון ויתרון, נכון? אני מסביר לך. מה זה קשור ללונה? כל הסיבה שאתה כרגע לא מצליח לאהוב בלי תנאים, זה בגלל שאתה מאמין שבאמת יש חיסרון בדברים מסוימים. בגלל שיש דברים שאתה חושב שהם באמת רעים. אם אתה תצליח להיכנס פנימה לתוך הטוב והרע ולראות מה היה לפניהם, אתה יותר לא תוכל, אם תרצה אתה יכול לאהוב משהו בלי תנאים. למה? כי אתה יודע שלא באמת יש בו חסרונות, אין למה לשנוא אותו בכלל. אתה מבין מה אני אומר? אני מסביר לך שכל המנגנון של לאהוב, תקשיב, כל הרעיון של לאהוב ולשנוא, זה מתבסס על טוב ורע, נכון? אם זה טוב אני אוהב, אם זה לא טוב אני לא אוהב. עכשיו, מה לעשות? אתה יודע למה אתה לא יכול לאהוב בלי תנאים? כי כל דבר הוא אין לו מושלם. מה אני אומר? שאם אתה תלך לפני הטוב והרע, אתה צריך להיות שם, לחוות את זה, להרגיש את זה למשך שבוע. לא, שנייה, שבוע. רצוף. לא שבוע, שבוע מסודר שאתה שם. איך? עוד פעם איך, קודם כל תמיד איך זה עוזר. זה לא איך שבוע, כאילו, נגיד שנייה עוד... אה, זה לא שנייה, איך שבוע. שנייה, אתה יודע איך? לא, כמה. אני מסביר עוד פעם. אתה לוקח את מה שנראה לך כטוב, מי אמר שזה טוב, מה שנראה לך כרע, מי אמר שזה רע, וזה נראה לך מתיש, מפרך, לא מעניין, משעמם, מפחיד, מדכא, מה שאתה רוצה. אתה יכול בכל שלב להגיד, לא רוצה יותר ולהישאר פה. אוקיי, אתה אומר, אבל אני לא רוצה, אני רוצה בלי תנאים. בלי תנאים, כנס פנימה, טוב, רע, שחור, לבן, מי אמר שזה נכון, מי אמר שזה לא נכון, מי אמר שאני בטוח, מי אמר שאני לא בטוח. עד שתגיע למצב שבו היית לפני שידעת שאתה קיים. ואחר כך אתה תחזור לפה אם מתחשב לך, וכל פעם שתהיה לך שאלה, אתה תזכור מה היה לפני. זה כל הסיפור. לפני שהייתי קיים או לפני שהייתי קיים? הבדלתי בטוב לרע. בשנייה שהתחלתי להיות קיים, הבדלתי בטוב לרע. זה אותו ביזנס. הכל זה לפני שהבדלתי בטוב לרע. לפני שהבדלתי בטוב לרע. זה אותו דבר. אני יכול להגיד משהו. אני רוצה שאלה. מה השאלה? אני רוצה להגיד משהו. אבל שנייה, יש לי שאלה. אתה אומר שאנחנו חושבים בהפך. כאילו, הבנתי שאתה אומר, הבנתי שאני חושבת בנחפים, והבנתי שאני חושבת ביחסיות, ועדיין, מאיפה הבנת את זה? סליחה, אל תכן דרשי. יש עכשיו משהו שאת אוהבת את הילד שלך, את אוהבת? מה? את אוהבת את הילד שלך? אל תתחיל. למה לא? אז אל תתחילי בשיחות. אל תתחילי בשיחות. אל תתחילי בשיחות. מה אתה הולך להגיד לי? מה אתה הולך להגיד לי? שעכשיו אתה תוכח לי שכן ולא בכן. מה? שנייה. מה לא הולך להגיד לך את זה? אל תזרקי סיסמאות לחלל אוויר. אני הבנתי שהכל יחסי. אני אוהבת את הילד שלי.
זה, את מבינה שזה רק באופן יחסי? כן. את מבינה שאת יכולה לאהוב את האדם הכי סנו כמו את הילד שלך? איך? אז את לא מבינה שהכל יחסי. אוקיי. אפשר להתאום. הבנתי שהכל יחסי. באמת? כל דבר מה שקורה לך בחיים, את מבינה שזה רק יחסי? אבל יש לי שאלה. רגע, לא, אני לא רוצה לראות לך תשובה. שואל משהו אחר. את אמרת, מבינה שהכל יחסי, תעמדי מאחורי זה. כן, אני אוהבת אותו ביחס... לא, אז את לא אמרת מה הכוונה יחסי. את מבינה ששום, שאת יכולה לשנוא אותו בדיוק באותו מבינה שאת אוהבת אותו? מסוגלת לחוש כלפיו אהבה ושנאה באותו דבר? באמת כל דבר שקורה לך, את אומרת, וואלה, זה לא באמת משנה, זה רק יחסי, זה רק סובייקטיבי, במחינה אובייקטיבית זה לא משנה? באמת כל דבר את יכולה לשכנע את עצמך שאני אוהבת אותו? בגלל זה השאלה שלי. אם הייתי מוכן, זה היה לי שאלה. יפה, אז מה עושים? מביאים את עצמך לשם. איך מביאים את עצמך לשם? על ידי שמתקדמים לשם. איך מתקדמים לשם? על ידי שלוקחים דברים טובים ושואלים מה רע בזה. זה השיטה, לקחת אותו ולשאול מה רע בו. כל פעם שתמצאי מה טוב, מה רע בדבר טוב, קיבלת בונוס. מה הבונוס? שבאותו שנייה מצאת דבר טוב ברע. זה משמעית. כי זה אותו דבר, להגיד מצאתי דבר רע ולמר טוב, זה בעצם להגיד מצאתי את הטוב בהפך שלו. יש משהו שמתנגד. שנייה, אני חייבת להבין את זה שנייה. יש משהו שמתנגד. אם אני אומרת, כאילו, אם אני אומרת שאני מבינה שבכל דבר יש טוב ורע, שאני מבינה שאני יכולה להרגיש לכל דבר... מי אמר לך שזה נכון בכלל, שבכל דבר יש טוב ורע? לא עם הסבתא שלי ילדים. את מבינה שבכל דבר יש טוב ורע? כן או לא? מבינה את זה? אם כן, מה השאלה? ואם לא, אז תמשיכי לנסות להבין את זה, עד שתבין את זה. יש דבר אחד בחיים שאת חושבת שזה טוב ורע יותר מטוב. יש לי בעיה אחת. את מבינה שזה טוב ורע באותו מידה? שנייה. את מבינה שזה טוב ורע באותו מידה הבעיה הזאת? אתה לא תעלה את השאלה הזאת. יש לך בעיה עם הדבר הזה? אני לא מצליחה לשאול. את מבינה שזה טוב ורע באותו מידה שאת לא מצליחה לשאול? מבחינתך, לא מבחינתי. אנחנו מדברים מבחינתך. מבחינתי אני מבינה שזה רע ואין בזה טוב. ומהמקום הזה שאני מרגישה שזה לא שאני אומרת צריכה לשאול, פה בדיוק השאלה, כי אם אני יכולה להגיד בספר... לא אכפת לי כלום, אז אל תתחיל את המשפט ב... אני מבינה שכל דבר יש בו טוב ורע. אל תתחיל את זה, את באמת עומדת מאחורי המשפט הזה? אל תגידי משפטים שאת לא עומדת מאחוריהם, זה הכל. מה זה? אני מבינה שכל יש בו טוב ורע, אבל מאוד רע לי עכשיו. מה זה המשפט? מה? בבקשה. לא מעניין אותי כלום. אחרת אני לא יודע. גם בכל מקרה לא תגיד, תקשיבי. תקשיבי, אל תגידי דבר שזה לא אמת. זה מקובל עלייך? כן. שאת, אל תוציא מהפה שלך משפט שאומר, אני מבינה שעם כל דבר יש טוב ורע, אם את לא מבינה שבכל דבר יש טוב ורע. בסדר גמור. אוקיי, בוא נבדוק. מה השאלה שלך? אם את נופלת פעם אחת, אומרת משהו שאת לא עומדת מאחורה, מסיים את השיחה. בסדר. על הפעם הבאה. נו. נהידתי לי ביכולה. בסדר. בקיצור. נו. בשכל אני מבינה שבכל דבר יש טוב ורע. את מבינה בשכל שבכל דבר יש טוב ורע? בשכל. כל דבר... הרגש... לא מעניין אותי עכשיו. כל דבר בשכל את מבינה שיש בו טוב ורע? בשכל. אם עכשיו ירביצו לך, את מבינה בשכל שיש בזה טוב ורע באותו מידה? כן. מה טוב בזה? שירביצו לי? כן. הרביצו לי. מה רע בזה? שאוהבים צריך. לא אכפת לך? לא. אבל אני שואלת שאלה אחרת. אז מה אכפת לך? אני אתן לך תשובה או לא? כי הגוף שלך מגיב. ברגע שהגוף שלך מגיב. לך, אכפת. אם עכשיו אני אתן לך תשובה. אלא שזה טוב ורע באותו מידה. הוא לא באמת מבין עד הסוף. הוא מבין שגם יש זווית לומר שאולי בטעות יכול להיות שיש טוב ורע. אבל האם באמת כל דבר בעולם הוא מבין שזה טוב ורע באותו מידה? לסיכום, זה פשוט. יש שתי אופציות. המסלול האיטי והמסלול יותר איטי. זה עובד ככה. המסלול האיטי, אם רד אחד תחפש את הטוב, המסלול יותר איטי, תחפש את האמת, אם תמצא אותה, תסתדר. זה הכל ומשיך פעם ופעם. עוד משהו קטן להוסיף, כמו שאתה אמרת, צריך לעשות. מי צריך לעשות? מי שרוצה לחוות את זה, צריך לעשות את זה. מי רוצה? מי שרוצה. מי רוצה? אני, הוא... אחרי, אז תגיד שאתה צריך לעשות. אז תעשה. לא, יש הבדל בין התיאוריה, להתענג על התיאוריה, ואז הוא יוצא מכתנה של שבוע לחזרה לנוצא לפני שהיינו. אליעד, אני רוצה להגיד משהו.
יש כל השמעשים, כן, מה אתה רוצה להגיד? אני לא רוצה להגיד משהו, בכל זאת אני אגיד אותו. אני שנים התענגתי על התיאוריה. זאת אומרת, אני יכול לתאר לך את הסרט, את הרמקול הזה, במדויק, אבל זה לא הרמקול עצמו. ואנשים חושבים שמתענגים על התיאוריה, אז הם אמורים להגיע ל... הם צריכים לעשות את הדברים, אם צריך לבדוק מה היתרונות, צריכים לשבת ולעשות את זה. היה מישהו שאמר לי, אני אוהב את הרעיונות שלך, אני לא אוהב אותך. אמרתי לו, כי אתה לא מיישם אותם. בדיוק, אתה לא מיישם אותם כרעיונות. אם היית אוהב אותם ומיישם אותם, גם היית אוהב אותם. אז תמשיך את זה, תגיד שבעים. מה שאתה עניין? כן, אבל לא... אם היית אוהב ומיישם את זה, היית אוהב...